לפתור שאלה בסדרה חשבונית, קצת איך לשחק, טכניקות, בסדר? בדברים האלה לומדים, השאלות הקטנות האלה. בסדרה חשבונית שבה שני n ועוד אחד איברים, שני n, שתיים כפול n, ועוד אחד איברים, נתון שהאיבר האחרון שווה לסכום של האיבר האמצעי וזה שלפניו, זה שלפני האמצעי. הוכח שבסדרה זו מתקיים A1 שווה D, כלומר שהאיבר הראשון שווה להפרש הסדרה. אם ההפרש של הסדרה זה 3, אז גם A1 3. בואו נראה מה הקטע הזה שאנחנו מדברים שבסדרה יש שני N ועוד אחד איברים. זה 2 כפול N. זה בעצם מבטיח לכותב השאלה שהוא אומר לנו שמדובר בסדרה שיש בה מספר אי-זוגי של איברים. כי N זה מספר טבעי, אז 2 כפול N. כן? כל ה-N זה מיקום של איבר בסדרה, זהו 1, 2, 3, מה שנקרא מספר טבעי. 2 כפול N זה מבטיח שזה זוגי. אם כופלים מספר טבעי ב-2 זה מבטיח שהוא זוגי, ואז אם מוסיפים 1 זה מבטיח שהוא אי-זוגי. איכן נמצא האיבר האמצעי? צריך לאתר את האיבר האמצעי. איכן נמצא האיבר האמצעי בסדרה שיש בה מספר אי-זוגי של איברים? בואו נראה, כשיש לנו A1, למשל, A1, A2, A3, A4, A5 נניח. חמישה איברים, אי-זוגי. כולנו מזהים שהאיבר האמצעי זה זה. באיזה דרך נוחה אפשר להגיע? אפשר לסדר את הדברים ולראות כאילו מי זה האיבר האמצעי. אבל בואו נראה בעצם איך אפשר לחשב איכן האיבר האמצעי. תסתכלו. בסדרה הזו יש חמישה איברים, 5 לחלק ל-2, נכון לכאורה מחלקים ב-2 להגיע לאמצע, זה 2.5. אז כדי להגיע ל-3 נוסיף עוד חצי, תמיד נעגל למעלה, אז זה A3. אם לדוגמה היה לנו 7 איברים, A6, A7, אז אנחנו יודעים שנעשה 7, לחלק ל-2 זה 3.5, נוסיף חצי, נעגל ל-4, A4. האם באמת A4 הוא האיבר האמצעי? כן, 3 איברים משמאלו, 3 איברים מימינו. אז גם פה הטכניקה תעבוד, אם נעשה שני n ועוד 1 חלקי 2, כמה זה? לא להגיד זה n ועוד, ועוד 1, כאילו ככה, טעויות, זה טעות, n ועוד 1, לא, השתיים שייך לשניהם, שני n ועוד 1 חלקי 2 זה בעצם שני n חלקי 2 ועוד 1 חלקי 2, הפרדתי בין המכנים, זה וזה מצמצם, זה יוצא n ועוד חצי, מה אמרנו מעגלים, מוסיפים חצי, נכון? n ועוד חצי. ועוד חצי, זה n ועוד אחד. אז האיבר האמצעי בסדרה הזו, בואו נראה, האיבר האמצעי בסדרה הזו, an ועוד אחד. האיבר שלפניו, מי זה האיבר שלפני האמצעי? an. an ועוד אחד, an. כדי להגיע ל-an ועוד אחד עושים עוד צעד. נחזור עכשיו לשאלה שהבנו מה זה האיבר האמצעי ואיך אפשר לאתר אותו. נתון שהאיבר האחרון בסדרה, בסדר? האיבר האחרון בסדרה שווה לסכום של האיבר האמצעי וזה שלפניו. כלומר, האיבר האחרון זה AN. A, סליחה. שני N ועוד אחד. זה האיבר האחרון, משום שבסדרה הזו יש שני N ועוד אחד איברים. אז האיבר האחרון הוא במקום הזה. הוא שווה לסכום של האיבר האמצעי והאיבר שלפניו. אז הנה המשוואה שלנו, תמיד ליצור משוואה כזו. עכשיו תראו, ככה אוי ואבוי, ועוד אחד זה פה, באינדקס, בסדר? תראו, בעיקרון יש כלל העבודה שאני אומר, תמיד שאתם רואים איבר שהוא שונה מ-A1, תפרקו אותו. מה זה לפרק אותו? לפי נוסחת איבר כללי בסדרה חשבונית. AN שווה A1 ועוד D כפול N מינוס 1. תמיד לפרק, הדברים יסתדרו. בסדר? הדברים יסתדרו. בואו נפרק את זה. A, שני N ועוד 1, זה A1, זה כתוב בנוסחה, ועוד D. מה כתוב פה? כתוב פה שאתם רואים, המיקום פחות 1. כלומר, שני N ועוד 1 פחות 1. זה שני N. שווה. גם את זה אני אפרק. זה A1. ועוד D, מה אומרת הנוסחה? מה שכתוב פה, תכתוב פה ותעשה פחות 1. אם אני רוצה את N ועוד 1, אני עושה N ועוד 1 פחות 1, זה AN. פלוס AN, AN זה זה. נכתוב אותו, A1 ועוד D,
אין מינוס אחד. ממש ממש הכלל העבודה הזה, שאם רואים איבר שהוא שונה מ-A1, מפרקים אותו והכל יסתדר, למרות שאני לא יודע לאן זה יוביל אותי, אני לא יודע לאן זה יוביל. איך אני מגיע מזה לזה, אני לא יודע. לפרק, תמיד תעשו את זה וזה יעבוד. פה נראה, אני יודע, נפתח סוגריים, זה A1 ועוד שני ND, אני ארשום את זה, שני N כפול D, זה אותו דבר. A1 ועוד D כפול A, AN. D כפול, סליחה. N כפול N, לא AN. ועוד A1 ועוד DN מינוס D. A1 מצטמצם. DN ועוד, נרשום את זה, נלך שלב שלב. DN ועוד DN זה שני DN או ND, זה אותו דבר. ועוד A1 מינוס D. זה וזה מתבטלים, נכון? קיבלנו 0 שווה A1 פחות D. נעביר את D לצד שני, D שווה A1, והנה הוכחנו את זה. בסדר? כי עיקרון, מאתרים, איתרנו את המספר האמצעי, אז הבנו מה זה. בנינו את המשוואה, ותמיד תמיד אני אפרק את זה בצורה הזו. יש עוד דרך שאני אפרק, אבל כרגע נתמקד בזה. אבל בעיקרון אני רואה מספר שהוא שונה מ-A1, אני אפרק אותו. זהו, זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם, אני יודע לכם, תעשו לייק לסרטון, תרשמו לערוץ. אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים. תודה, ביי ולהתראות.